שלום, בסרטון הזה אנחנו נלמד איך לכוון את שעון LW200 של קסיו. קודם כל אנחנו צריכים להגיע למצב שעה. אנחנו נזהה את מצב שעה כאשר אנחנו נראה תאריך למעלה, יום ושניות. עכשיו אנחנו נלחץ על כפתור ה-Adjust, לחיצה ארוכה, עד שהשניות יעבבו. כל לחיצה על כפתור הסטארט תאפס את השניות. לחיצה על Mode מעבירה אותנו לשעה. בואו נאמר שהשעה עכשיו 12:30. אני עובר לשעה 12:30. לחיצה נוספת על כפתור המוד תעביר אותי לדקות. לחיצה על כפתור הסטארט משנה. לחיצה נוספת על כפתור המוד מעבירה אותנו לשנה. אנחנו בשנת 2019. לחיצה נוספת על כפתור המוד מעבירה אותנו לחודש. אנחנו בחודש ינואר, החודש הראשון. הנה. והתאריך הוא 9. היום הוא יום רביעי. יום רביעי נקרא WE כמו Wednesday. סיימנו. לחיצה על כפתור ה-Adjust. וזהו. בהצלחה.